שלום, זהו סרטון עבור ועדת מעבר שנייה לפרויקט Save My Day. מספר פרויקט 1, חברי הקבוצה אורי דוד, איתי ליטוב, דרור אלר, יעל רמוס ונופר ברכה. מנחה מיכל קיבל. מטרות הפרויקט. תיאור הבעיה. בעולם המודרני, בו לאדם ממוצע יש מספר רב של סידורים אותם הוא צריך להספיק תוך כדי המחויבויות היומיומיות שלו כגון עבודה, טיפול בילדים ועוד, ושלמחויבויות אלה נוספות הדרישות הבלתי מתוכננות אשר מתלוות לחיי היום-יום כגון תורים לרופאים, ביקורים בדואר, פגישות בבנק ועוד. עבור כל אחד מהשירותים שהוזכרו יש במקרה הטוב ממשק אינטרנטי, דרכו ניתן להזמין תור. אך האדם הממוצע ייאלץ להיכנס לכל אחד מממשקים אלה בנפרד ולקבוע כך תורים. ישנו צורך ברור בממשק אחוד, דרכו משתמש יוכל לקבוע תורים לשירותים רבים ומגוונים ככל הניתן על מנת לפשט את סדר יומו ולחסוך בזמן והתעסקות מיותרת. תיאור הפתרון Save My Day. האפשרות שלנו להספיק את כל הסידורים שאנחנו צריכים בזמן ובסדר אופטימלי. המערכת מכילה ממשק אחוד, בו ניתן לקבוע ולשריין תורים למספר שירותים גדול. הממשק פשוט ואינטואיטיבי ומותאם למגוון אוכלוסיות ומשתמשים. המשתמש נכנס למערכת ומזין רשימת סידורים רצויים ובמידת הצורך אילוצים אשר בהם יש להתחשב בעת קביעת התורים. לאחר מכן, המערכת תחשב את רשימת הסידורים האופטימלית. למשתמש יוצגו 2-3 מסלולים אפשריים ובלחיצת כפתור ניתן לקבוע את התור לנותני השירות. אנו רואים ברעיון פוטנציאל גדול ובאפשרותנו לפתור בעיה כה קריטית עם מערכת Save My Day. סטטוס הפרויקט, תיאור מצב הפרויקט. בחודשים האחרונים הייתה התקדמות משמעותית בפרויקט. נבנו שני המסכים העיקריים, מעוצבים בצורה עכשווית או חדשנית ומותאמים למשתמשים. במסכים ניתן לבצע את הפונקציונליות הנדרשת, הוספת רשימת סידורים או הכנסת אילוצים ליומן. כמו כן, המערכת תחשב מסלולים מומלצים שבעת בחירת המסלול נקבעים התורים. כרגע רשימת התורים הפנויים וקביעת התורים הנבחרים מבוצעים מול סימולציה. תיאור המשימות שנותרו. שיפורים לממשק המשתמש, סיום כתיבת האלגוריתם ותיקוני בהם. ציוד מיוחד ליום הפרויקטים, מחשב, מסך, מקלדת ועכבר ושאר. מליאות ביום הפרויקטים, איננו מעוניינים להשתתף במליאות המוצעות. נעבור להצגת המערכת כפי שהיא כיום. מצד שמאל ניתן לבחור עיר אשר בה אנחנו רוצים לקבוע את התורים לנותני השירות, כיצד המשתמש מגיע ממקום למקום ברגל או ברכב, והוספת סידורים לתוך רשימת סידורים אפשרית. הוספת סידור לדוגמה, אופציה ראשית בנק, ומתוך תת האופציות סניפי בנק מסוימים, בנק הפועלים, בנק דיסקונט, בנק מזרחי, בנק ירושלים ובנק הצורכי. נבחר בנק מזרחי ונוסיף סידור נוסף, כדוגמה רופא מקופת חולים כללית, בסוג התמחות, או נוסיף עוד כמה סידורים. והראה לנו רשימת הסידורים אשר המשתמש בחר להוסיף. מצד ימין אנו רואים את היומן, בו ניתן להזין אילוצים אשר האלגוריתם מתחשב בהם בעת קביעת התורים. לדוגמה נוסיף אילוץ משעה 7 עד שעה 9, נזין לו כותרת, ומקום. כאשר הזמנים כבר מוזנים אוטומטית מכיוון שהם נקבעו בלוח השנה. והרי האילוץ מופיע. נבחר עיר אשר בה אנחנו רוצים לקבוע את כל התורים. בדוגמה זו נבחר את אשקלון. נבחר רגע ברכב ונלחץ קבוע תורים. מיד אנחנו מעברים למסך הצג מפה ומסלולים אופציונליים. כפי שנראה, מוצגים לנו 3 מסלולים
אשר כולם מכילים את התורים אשר ביקשנו, תורים אופציונליים אשר עדיין לא נקבעו, במסלולים שונים. לדוגמה מסלול אחד, אשר התור הראשון בו הוא רופא עור, אחרי זה רופא עיניים, בנק ואז דואר, לעומת מסלול שני שמתחיל ברופא עיניים, עובר לבנק, אז דואר ולבסוף רופא עור. כמו כן ניתן לראות שהמסלול מוצג על המפה בשביל ויזואליזציה יותר טובה למשתמש, שיראה היכן בדיוק התורים ומה המסלול אותו יצטרך לעבור, כדי שיוכל לקבל החלטה יותר מושכלת מה המסלול המועדף עליו. המסלול מצוין בבולד כדי שיהיה יותר קל לעקוב אחרי התורים. לאחר בחירת המסלול המועדף ניתן להקיש על בחר מסלול. הדבר יקבע את התורים מול נותני השירות ובעצם יסיים את התהליך.